היה איזה סיפור אחד בביקה, רב אחד שלח לתת דרשות בביקה, אז הוא הלך לתת הדרשות, ועתים קצת דיבר יותר על נושא של שביעית, כי מאחר ורוב השומעים שם היו חקלאים, אז הוא ניסה להתאים להם את התחום. והוא דיבר הרבה על נושא של שביעית, שביעית, שביעית. בסוף הדרשה, והרב מספר, מגולל בפניהם סיפורים עד כמה זה חשוב הנושא של שביעית, כמה שהקדוש ברוך הוא זה חשוב לקדוש ברוך הוא, והבטחה שהקדוש ברוך הוא, אם מישהו ישמור את שנת השביעית, כמה הקדוש ברוך הוא ילך לקראתו, והשנה השמינית תהיה יותר מבורכת, וכו' וכו'. אז קם איזה אחד, בחור אחד, שאמרתי, שמע, הרב, אני שמעתי את מה שאתה אומר, אני נראה לי שאני רוצה ללכת על זה. בוא, אם הרב יכול להתחייב לי, שאם אני אשמור שביעית, באמת זה יקרה. הרב אמר לו, שמע, אני לא יכול להתחייב לך, אני אתייעץ עם איזה רב אחר, הלך אתייעץ עם איזה רב אחר, חזר אליו, אמר לו, תשמע, הרב אמר שהנושא של ההבטחה לא יכול להיות פה, יש הבטחה מהקדוש ברוך הוא, וצריך פה אמונה. טוב, שכנע אותו איכשהו, הבן אדם החליט, כן, ללכת על הנושא של לשמור שביעית. כמובן, לא נגע בשום טרקטור, לא הזיז שום טרקטור, לא נגע בכלום, כל השביעית, אפילו החברים באו אליו ואמרו לו, תביא לנו את הטרקטור, תזכיר לנו, תזכיר לנו את האדמות, אתה לא מגדל, אנחנו פה, אנחנו רוצים כן לגדל. לא הסכים, התייעץ עם הרב, הרב אמר לו, לפני עיוור לא תמיד נשאול, זאת אומרת, לא הסכים לעשות שום דבר. לעניינו, אחרי תקופה נגמרת השביעית, וכמובן, הוא עכשיו יכול לגדל. אז מה הוא עושה? התחיל את אותו בחור, שהוא ילך ויקנה את הזרעים, על מנת לגדל בשביעית כמו שנהוג. אז הוא הולך, הוא מגיע לאיזשהו מקום ששם הם קונים את הזרעים. והוא מגיע לשם, וכמובן, הבן אדם אומר לו, כן, איזה זרעים אתה רוצה? אז הוא אמר, תשמע, אני רוצה זרעים להשתול, מה יש לך? אז הוא אמר, תשמע, האמת שאתה הגעת באיחור, כולם לקחו את הזרעים, אתה הגעת באיחור, מתי אתה מגיע? בדרך כלל לוקחים את זה יותר מוקדם, כמה חודשים לפני. הוא אף על פי כן, מה יש לך? אז הוא אמר, תשמע, יש לי רק זרעים של סלרי, כן? אם אתה יכול לקחת את הסלרי הזה ולשתול, אמר לו אותו האיש, ומה הם טובים? אמר לו, לא, מה אפילו, אני לא יודע אפילו מה הם טובים, לא טובים, זה מה שנשאר לי, אף אחד לא רוצה לקחת את זה, נשאר. אמר לו, אתה יודע מה, תביא, לקח את השק של הזרעים, ושתל בכל השדות שיש לו, המון המון שדות שם בביקה, שתל בכל השדות, שתל רק סלרי. התחילו לצחוק עליו אנשים, קראו לו אפי גם לבחור הזה, התחילו לצחוק עליו, אמרו לו, מה אתה... שותל רק סלרי, אולי זה לא טוב, אולי זה, מה לך ולעניין הזה? אני הולך ככה. טוב, הוא שתל סלרי, ואחרי תקופה מסוימת, הוא לא ידע אם זה טוב, לא טוב. הוא לא, כמה סלרי כבר יקנו ממך? יצא שבדיוק באותה שנה, זה שמחר לו את הזרעים, מתקשר אליו ככה בלחץ, ואומר לו, תשמע, אפי, תגיד לי, אתה שתלת סלרי, נכון? שתלת את זה? מה שהבאתי לך, את השק הענק הזה של הזרעים, שתלת? אומר, כן, שתלתי, מה זה שתלתי? כל השדות אצלי מלאים בסלרי. רק סלרי אני יש לי. אז לא, טוב מאוד, טוב מאוד, תקשיב, יש עכשיו דרישה מאוד חזקה, הייתה קרה באירופה, ואירופה ובאזור, כל האזור של אירופה, לגידולי סלרי הלכו פייפן, באירופה, ומחפשים איזשהו מקור לסלרי, ואין להם, כי הם רגילים כל האירופאים לשתות מרק סלרי בחורף. האם יש לך האם יש לך סלרי לתת לנו? אומר לו, בטח, מה זה? לא רק שיש לי, יש לי הכל סלרי, יש לי להכיל גם את אירופה, גם את רוסיה, כמה ארצות שאתה רוצה אני נותן עכשיו. טוב, כמובן שהוא הפך להיות אחד השותפים שלו, והתחילו לשלוח מטוסים לכל הארצות שצריכות סלרי, ובדיוק זה יצא ככה שהקדוש ברוך הוא זימן את זה שכל המדינות האלה היו צריכות המון המון סלרי, ובסופו של דבר האיש הזה הרוויח, פנה בית חדש ורכב חדש, ככה התקדם בחיים בזכות השנה הזאת. אז באותו זמן קוראים לו אפי סלרי, בכל הבקעה, כל אחד השמות לא קוראים אפי סלרי, כי הוא
הוא זכה לכך שהוא שמר שביעית, רואים שהוא חיפש הבטחה, אבל אין הבטחה יותר טובה מההבטחה של הקדוש ברוך הוא. שמי ששומר שביעית, שנת שביעית, ולא מגדל שום דבר בשנת שביעית, אז יראה בשנה השמינית רק רווח עצום, רואים שזה פעל בפועל. אז שער כוח גדול.